שלום לכם. שמענו הרבה בפרק הזה על החשיבות שבהנגשת מדע למקבלי החלטות, ודיברנו על הדרכים בהן יש להתאים את המידע לקהל הייחודי הזה. זו לא רק משימה של חוקרים אינדיבידואליים וחדורי שליחות, יש ארגונים שזו מטרתם המוצהרת. מטרתו של מוסד שמואל נאמן למחקרי מדיניות היא להעביר ידע אקדמי לפסים יישומיים של התוויית מדיניות לאומית ולחבר בין המחקר והאקדמיה למקבלי ההחלטות ברמה הלאומית. נמצא איתנו פרופסור עירד יבנה, מהפקולטה למדעי המחשב בטכניון, ומי שמכהן כמנכ"ל מוסד שמואל נאמן למחקר מדיניות לאומית. שלום עירד, תודה שהצטרפת אלינו. שלום איילת, כיף שהזמנת אותי. אז איך אתה מתווה מדיניות לאומית בעזרת מחקר, מעביר את המחקר לכדי מדיניות? זאת שאלה כמובן מאוד גדולה. אולי אני צריך לומר בתור התחלה שהמוצר אולי הכי יקר ונחשק של המאה ה-21 זה תשומת לב, attention. וזה תחום די קילרי כזה, שיש הרבה גופים שנלחמים על תשומת הלב של מקבלי ההחלטות. אז אנחנו במשחק הזה, וזה משחק לא פשוט. מחקר שעל מנת שהמחקר יוכל להשפיע בסופו של דבר, הוא קודם כל צריך להיות רלוונטי, ובנוסף לכך הוא צריך להיות כמובן מוסבר היטב, אני מניח נגיע לזה בשיחה, אבל לא פחות חשוב מכך, יש כמות מאוד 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 גדולה של עבודת רגליים, של קשרים, של דיבור בתקשורת, ועולם ומלואו של פעילויות שצריך לעשות שהן לא בתוך מעבדה או בתוך איזשהו משרד. מקבלי החלטות יוכלו לקבל החלטות באופן מושכל, מבוסס נתונים, מבוסס מחקר אובייקטיבי וללא אג'נדה. מהרגע הזה, אז אנחנו במקום הזה, מהרגע הזה יש עוד דרך ארוכה מאוד עד לביצוע והבאה לידי ביטוי, שזה יותר בתחום של הפעילות הפוליטית. מקבל ההחלטות לאו דווקא יישם את החלום הוורוד של מה שמוצע על פי המחקר שלנו. בסופו של דבר, זה כמובן הפוליטיקה היא אומנות הפשרה, ככה אומרים לי, אני לא יודע, מעולם לא עסקתי, אבל חשוב לנו, וזה אני חושב מאוד מהותי במחקר שאנחנו עושים, שמקבל או מקבל את ההחלטות, יבינו היטב איזה פשרה הם עושים, על מה, ואז הם יבחרו על מה נכון להתפשר, על הצד הכלכלי, על הצד החברתי, אולי על הצד הסביבתי וכו'. זאת המשימה שלנו. זה נורא מעניין מה שאמרת, שאתה בעצם רואה את התפקיד שלכם ולעזור למקבלי ההחלטות להבין איזה פשרה לעשות. אז ברגע שיש המלצות, יש אנשים שלא אוהבים את ההמלצות האלה, יש אנשים שרואים אותם אחרת, יש אנשים שיגידו, מה, לחוקר הזה יש אג'נדה שהוא מנסה לקדם, איך מתמודדים בשדה הזה שבו כבר מטילים לפעמים דופי במי שכתב את הסקירה לפי ההמלצות שהוא הגיע אליהם? זו שאלה מצוינת, ושאלה גם שאנחנו מתחבטים על לא מעט בשאלה בכלל, האם לקחת על עצמנו איזשהו מחקר, אולי טיפה ניכנס לזה. אבל זה מה שנבנה עם השנים. למוסד נאמן, לשמחתי, כבר יש מזה שנים רבות, שם מאוד מאוד טוב כמוסד שעושה מחקר אובייקטיבי, נטול פניות, מבוסס נתונים. עכשיו, זה לא אומר שאין דעה. יש דעה, בוודאי שמי שעסק כל ימיו בתעשייה פטרוכימית, אז הוא גדל שם ומכיר וכן הלאה, ויש לו דעה והיכרות של רבה של החשיבות וכו'. אז הדעה קיימת, ואני מניח שגם היא משפיעה באופן זה או אחר על המחקר, אבל המחקר חייב להיות דברי אמת. ולתת את התמונה, כפי שכל מחקר מדעי שאנחנו עושים הוא כזה. מתי עלולה להיות בעיה? כאשר מזמין המחקר הוא בעצמו בעל אינטרס. כאשר זה קורה, א', לא תמיד קל לזהות את האינטרס. זה, שוב, אני כאיש מדעי המחשב, ולא איש בילה שנים רבות בתעשייה ובתפקידים ניהוליים מחוץ לטכניון, לפעמים תמים בעניין הזה, כן? באה איזו שאלת מחקר, אני לא יודע את הרובד העמוק ורב שנים שעומד מאחורי זה, שהרבה פעמים מגיע גם עם כסף מאוד מאוד גדול. אז כשמגיע מצב כזה, מה שאני עושה זה אני תמיד מכנס דיון של כמה חוקרים בכירים שמכירים את המטריה, שיש להם דעות שונות, שהם באו מרקעים שונים,
ואנחנו מגיעים ביחד להחלטה מושכלת, האם לקבל את המחקר, איך להבטיח שבסופו של דבר אנחנו, גם שנעשה אותו באופן שהוא באמת לגמרי אובייקטיבי, וזה שוב בדרך כלל על ידי שילוב של חוקרים. איך מצליחים להנגיש מדע בצורה שגם תהיה מובנת וגם שישתמשו בו? אז אולי הדרך הכי טובה זה לדבר בדוגמאות, לאו דווקא דוגמאות שהצליחו, אוקיי? אז אני אנסה גם וגם. אז אולי נביא בתור דוגמה אחת את חוק השקיות. זה שמגיעים לסופר ועכשיו צריך לשלם 10 אגורות כדי לקבל שקית. נכון. אז כשעמדו או שקלו אם לשקול, אם ליישם, לחוקק את חוק השקיות, אז עשו ניסיונות משמעותיים להבין כיצד זה ישפיע. בין היתר פנו למוסד נאמן, במוסד נאמן, מסד שמואל נאמן, בקבוצה שהובילה אופירה איילון, פרופסור אופירה איילון, עשו איזה מחקר מדעי. וכאן יש לומר משהו קצת הערה צדדית, אבל אני חושב שהיא צריכה להיות חשובה. אני חושב שהיא חשובה. כשהשר, משרד ממשלתי, רוצה שיעשו לו איזושהי עבודה, שתיתן לו מידע על מנת לקבל החלטה, לעתים קרובות פונה אל חברת ייעוץ. והחברת הייעוץ עושה את עבודת הרקע ובאה עם המלצות. מה ההבדל? מה ההבדל בין לפנות לחברת ייעוץ או לפנות לחוקרים שעושים מחקר? ההבדל העיקרי או מאוד משמעותי זה כשהשר פונה לחברת ייעוץ, בדרך כלל הוא בא עם איזושהי מטרה. אני רוצה להוריד את הזיהום כתוצאה משקיות, נגיד, ב-30%. צא לי את הדרך לעשות את זה. החוקר פועל אחרת. החוקר עושה מחקר על מה משפיע על זיהום, מה אחוז הזיהום שנעשה על ידי שקיות במקרה זה, או על ידי גזי פלטה וכן הלאה. איפה זה בא לידי ביטוי, מה האפקט הכלכלי של למשל הטלת מס, ועוד מגוון מאוד מאוד רחב של דברים, אבל זה מחקר מדעי, סקירת ספרות, מעלים השערות, עושים את המחקר, ואז או שמפריחים את ההשערות, או שמאששים אותם וכו'. וכאן זה בדיוק ההבדל המאוד חשוב הזה. והמסקנות שמגיעים אליהם הן מסקנות יכולות להיות מאוד שונות. אז במקרה הזה עשו מחקר על ההשפעה של שקיות, והגיעו למסקנות שלא תמכו בחוק שבסופו של דבר התקבל. ראשית, הסתבר שהזיהום כתוצאה מהשקיות, הוא חלק מאוד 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 קטן מהזיהום הכולל. הוא מצטלם, אנחנו רואים את החיות הנחנקות, וגם את זה חקרו, אנחנו רואים שקיות מתנפנפות ברוח, אבל בסופו של דבר שעושים את המחקר הזה, אז הסתבר שזה חלק מאוד קטן. בית האלטרנטיבות, הן לעתים קרובות, הרבה יותר בעייתיות לסביבה. השקיות הרב פעמיות האלה. כן, הרבה יותר בעייתיות. אז אני רוצה לחזור ממה שסיפרת מהחקר מקרה המאוד מטלטל הזה שתיארת, ולהבין מזה מה עובד ומה לא. אז עובד זה שבעצם הזמינו את המחקר מכם, מישהו רצה את המחקר הזה, לא עובד שנתתם את התשובה שהם לא רצו, אז הם פשוט גנזו את זה. אז בעצם אולי מה שאנחנו צריכים להבין מזה, זה שכשאנחנו עושים מחקרי מדיניות, או כשאנחנו מייעצים מהצד של המחקר לקביעת מדיניות, צריך לקחת בחשבון שאולי לא יקבלו דעתנו. זה מה שבדרך כלל יקרה, אני חושב. זה יקרה לעתים מאוד קרובות, ושוב, יכול להיות שהשרה שהזמינה או שר את העבודה, באה בידיים נקיות, נטול פניות בהכל, אבל יש לחצים פוליטיים למיניהם, ויש סדרי עדיפויות וכו', ואפשר להבין את זה. ולכן לפעמים אנחנו מרגישים הרגשת כישלון, שהרעיון שלנו, שהוא מדהים, לא הגיע לידי ביטוי, אבל זה לא היה בידיים שלנו, כי זה היה כבר יותר מאוחר, וזה בסדר, כי זה יכול להיות שב-grand scheme of things, ככה, בתמונה הגדולה, אז הרעיון שלנו שהוא היה נכון לגמרי במסגרת שחשבנו עליו, אני לא אומר שזה המקרה בשקיות, אז הוא לא היה הכי נכון. יש לי עוד דוגמה מאוד נחמדה, שגם כן היא פועלת גם היום,
שגם כן לא חקיקה ולא כלום, אלא פשוט מחקר שמוביל להשפעה. אם תרצי אז ספר אספר לי, לך. מחקר שמוביל להשפעה, אני רוצה לשמוע. כן, אז זה מחקר בנושא של, זה התחיל ממחקר בכלל בנושא של אנרגיות אלטרנטיביות לרכב, בפרט לרכב פרטי. עלו כל מיני שאלות, האם נכון, הנה למשל כן מחקר שכן השפיע, כן דרך החלטה ממשלתית, וזה, האם נכון לקחת את הגז הטבעי, ולהפוך אותו לנוזלי, ודלק נוזלי לרכב. זו שאלה מאוד מאוד טכנית. כן, אז שם נעשה מחקר, המסקנה הייתה שלא, כי זה שוב, בסך הכל בתהליך כולו הרווח יצא בהפסד, ואכן זה לא קורה. אבל זה היה חלק ממחקר שעסק גם בכל מיני אלטרנטיבות, וכמובן אחת האלטרנטיבות זה רכב חשמלי. ובעקבות זה חוקר בקבוצה של אופירה, עידן ליבס, ממש התמחה בנושא של איך נכון לפרוס רשתות של טעינה של רכב חשמלי, ואז הוא כתב איזה דוח שהוא, אחרי המחקר, נגמר המחקר, הוא כתב דוח שהוא מדריך לפריסת עמדות טעינה, מהדורה חדשה יצאה ממש ביולי שנה שעברה, והדוח הזה הפך לסוג של תנ"ך של מועצות מקומיות ושל עיריות, והוא בעצם המדריך שמשתמשים בו, וגם מדי פעם פונים אלינו לייעץ בעניין הזה, וזה בדרך כלל קבוצה של מועצות מקומיות. עכשיו האפקט של זה הוא קיים, ואני חושב שלטווח ארוך הוא ילך ויגדל, כי בסופו של דבר הרכב החשמלי בטוח שהולך זה מרתק, אז בעצם כל הדוגמאות שנתת היו שדווקא דרך המלך של חקיקה לאו דווקא עבדה, אבל כל מיני דרכים אחרות כן הצליחו להביא השפעה של מדע על מדיניות בפועל. נכון, אבל אל תשכחי שאנחנו באים ממקום מאוד, מאוד מסוים, זאת אומרת, יכול להיות שיש הרבה חוקים שיש להם אפקטים מאוד מאוד חשובים. טוב, אז השאלה האחרונה שלי אליך, זה אם נחזור לרמת האינדיבידואל שצופה בנו, צופה בנו, מה היית ממליץ לחוקרת או חוקר שרוצים להשתמש בידע שלהם כדי להשפיע על מדיניות? אז יש חוקרים כמו באמת פרופסור איילון, שהנושא של מדיניות הוא חלק מהמחקר האקדמי שלהם. גם כשדיברתי על חוק השקיות, היא פרסמה מאמר אקדמי עם המלצות, והמחקר הזה עוסק ממש גם במדיניות, למרות שהוא מחקר אקדמי לכל דבר. רוב החוקרים שאני חושב שאנחנו מדברים עליהם, הם לא עוסקים בזה, הם אולי חוקרים שיושבים במעבדה, ועושים מחקר במעבדה, או מחקר תיאורטית וכן הלאה. מה שעובד במעבדה, הסיכוי שהוא ישפיע הוא מאוד קטן, אלא אם כן יהיה לנו מישהו שיתווך את זה. ולכן אני חושב שצריך לשתף פעולה עם מישהו שא' יודע לעשות את עבודת הרגליים הזאת, לדבר עם, לגשת שיש לו גישה אל, כמו שאמרתי, מנכ"לים של משרדי ממשלה, שרים, מדענים ראשיים וכן הלאה, יודע, מוכן לעשות את העבודה הזאת, זה לא עבודה אקדמית, כן? היא לא חלק מהעבודה האקדמית שלנו ביום יום. תודה רבה לך, פרופסור ירד יבנה. תודה רבה. מהפקולטה למדע ומחשב, ומנכ"ל מוסד שמואל נאמן. תודה רבה, פרופסור צברי. תודה לך ותודה לכם.